ושרתם לאות על ידיכם, והיו לטוטפות בנניכם, וכתב איתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי, אשר אנוכי מצוותיכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם, ולאהוב ידו בכל לבביכם ובכל נפשכם. ונתתי מת ארציכם ביתו יורה ומלקוש, ואספת דגניך ואת שירושך ויצריך. ונתתי עשב בשדך לבחמתך, ואכלת ושבעת, וישמרו לכם בנפתי לבביכם, ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים, וכשתאהבתם לכם. והרע אף אדוני בהם בצר את השמיים, ולא יהיה מטר והאדמה לא תיתן את תבולה, ועבדתם בחרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דברי אלה על לבביכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לטוטפות בנניכם, ולימדתם אותם את בניכם, לדבר בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשורבך ובקומך, וכתב איתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם בימי בניכם, על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת לכם, כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת לכם ועשו לכם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, וחיה להם לציצית. וראיתם אותו, זכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם ולא תטורו, אחרי לבביכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריכם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, וחייתם קדושים ללוחיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר חוצאתי אתכם מארץ מצרים לחיות לכם ללוחים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. אמן.